שלום, קוראים לי עמיחי, אני בן 39, מתכנת במקצועי. שימשי הוא מאמן הכושר האישי שלי כבר למעלה משלוש שנים. התחלתי כי היה לי כולסטרול גבוה, טריגליצרידים, הייתי קצת שמנמן. לפני שנתיים בערך ירדתי 10 קילו, אני שומר על זה. אנשים מקנאים בתוצאות של הבדיקות דם שלי. אני מה זה שמח שאני עושה את זה ומתמיד. התחלתי, אני אספר קצת לפני זה, בצבא ובתיכון סניתי את הריצות של 2 קילומטר, סניתי לעשות ספורט. אני התחלתי עם גיא בקטנה בדברים אחרים שבהם הייתי טוב יחסית, ולאט לאט התקדמנו ועברנו לנושאים אחרים. היום אני רץ 15 קילומטר, זה פשוט מדהים מבחינתי. אני מה זה שמח, אחרי הריצות האלה ואחרי בכלל כל אימון אני בתחושה של היי, וזה נמשך יום, יומיים בממוצע. אחרי זה אני מכור לספורט. זה מהפך שלא חשבתי שיקרה. גיא תומך, הוא מדהים, הוא מחייך, הוא אף פעם לא נוזף בי. היו תקופות של ירידות, של נפילות, שלא היה לי חשק, והוא תמיד שמח. אני הייתי בטוח שהוא כבר יכעס עליי שאני מתדרדר וזה לא בסדר, אבל לא, הוא תמיד שמח ואנחנו ממשיכים הלאה. אני מרגיש הקלה כל פעם שאני פוגש אותו והוא לא כועס עליי, ואנחנו בכיף ממשיכים, מגיעים לשיאים שלא האמנתי שנגיע אליהם. זהו, ואיך אני אסיים? תודה רבה. תודה רבה.